קבוצה של כדורגל של תשאיר הכפר ורדים. מורן. שזה כבר דרך, או במוזיקה, או לעשות הרכבים משותפים. אחרי הצבא שלך, אם אתה תסתכל על אחרים, אני זין, כי גם אני לא אעשה. נראה. לא יודע. אחרי הצבא אתה תחשוב איך לפתח את עצמך, לא, משהו בגורם לי לחשוב, ואיך להתחיל את החיים שלך. הצבא זה סתם, זה חלק אינטגרלי מהחיים שלי, שאני לא מייחס לו איזושהי חשיבות גדולה. זה סוג של חובה שבשורה התחתונה בשביל עצמי, כי אני לא תומך בה. אז למה אתה כל כך מורל, אחי? אני לא מורא, אני... מה השיחה שלך ושל סקלקה בטיול שנתי וכל זה שכאילו... אני הולך לצבא כי אני מרגיש שזו חובה שאני צריך לעשות. לא, אני אמר... לא חובה שאני לא רוצה לעשות, חובה שאני צריך, ואני מסכים עם זה, כי מה לעשות? אנחנו מדינה שאחרי כל החרא שאני לא מסכים עם זה, אנחנו במלחמה ואין מה לעשות, כי יש אנשים קיצוניים גם פה וגם שם, ואין מה לעשות. אני לא הולך עכשיו להפוך את העולם, כי אני יודע שאני לא יכול... זה יותר מורכב מזה. זה אומר במצב הנוכחי, שאני לא יכול לשנות שום דבר פוליטי, אני אתרום מה שאני יכול, ואחרי זה הזמן לחשוב מעבר. אני לא יכול לשנות שום דבר במצב הנוכחי, ואני מודע לזה. אתה רואה את עצמך יורה במישהו? הורג מישהו, לא משנה מי זה, הורג מישהו שיש לו משפחה, ומישהו כאילו, אחי, מישהו שיש לו חיים, בעל חיים. אתה הורג מישהו? לא בטוח, אני לא יודע. אז איך אתה מרשה לעצמך לרצות להתגייס לקרבים? אתה לא יודע אם אתה הורג מישהו. אני מרשה לעצמי. אתה מרשה לעצמך להרוג מישהו? אני אומר שצבא מישהו? זה קידום עצמי, וזה... זה לא קידום עצמי, אחי, זה החרא הכי גדול שיש בעולם, צבא. נכון. ואין מה לעשות, העולם שלנו מקולקל, והרבה מדינות מגעילות, ואנשים מגעילים שדואגים לתחת של עצמם ודופקים על זה מדינה שלמה ומיליוני אנשים. לאו דווקא, הם פשוט שטחיים. הם לא רואים מעבר לתמונה. אני רואה את עצמי כבעל חיים בטבע, אני משווה את עצמי לנמלה. אני רואה את עצמי כבעל חיים, כחיה שבנשיונל ג'אוגרפיק, חיה מטיילת. ולא... אולי הגנים שלי גורמים לי לסוג של רצון לעשות משהו טוב עבור אחרים. ואני מתכוון לעשות את זה אחרי השירות שלי, אחרי שאני אסיים את הנטל הזה ש... מה אתה מתכוון לעשות? דבורן, אחרי הצבא שלך, כל אחד הולך לטיול בעולם, ואז דואג לעצמו שיהיה לו כסף ושהוא יעשה חיים. אף בן אדם שהוא לא גנדי או משהו בסטייל שלו, לא הולך לעשות שום דבר. כל הפוליטיקאים שיש בכל המדינות, דבר ראשון, לפני כל דבר שהם דואגים לו במרכאות, דואגים לתחת של עצמם. האורפנלנד שפסלת כבר מההתחלה, שמעת השיר שלהם? לא פסלתי מההתחלה. שמעת איזה שיר שלהם? אבל מורן, המוזיקה שלהם... הם עושים הופעות בעיראק ומשלבים צדדים כל כך שונים. לא יודע, אני לא רואה שום דבר כבעל חשיבות. זאת האידיאולוגיה העצובה שלי. אני לא מייחס לשום דבר חשיבות בעולם הזה. אני רואה את עצמי כחלקיק, אפילו לא חלקיק, ככלום, בתוך תקופה קצרה מאוד בעולם הזה, שהוא גם כלום. זה כלום חלקי כלום, זה מה שזה. נכון, בגלל זה דבר ראשון אני רוצה שיהיה לי טוב, ושכל החיים שלי אני אהיה שלם עם עצמי, בגלל זה אני 99% לא הולך לקרבי, שיהיה מצב שאני אהרוג מישהו, כי אני לא רוצה. אני רוצה קודם כל להיות שלם עם עצמי, אבל, לא יודע, אבל אתה אומר את זה כאילו שלא אכפת לך מכל השאר, אחי. זה ההפך, זה מה שגורם לי לניגודים האלה. כי מצד אחד הקווים באופי של, כאילו הקווים של האופי שלי שגורמים לי להיות מודע לדברים האלה ושיהיה לי אכפת. גורמים לי לרצות לתרום משהו, אבל אני רואה את זה כדברים נקודתיים
בדברים הקטנים. ברור שזה נקודתי, כי העולם, כמה זמן כדור הארץ חי, וכמה כוכבים היו לפניו שהיו בו חיים, אתה חושב? מה זה שאנחנו הכוכב היחידי שיש בו חיים? ברור, ברור, אחי, אבל אם אתה יכול לתרום משהו בחיים שלך, וזה יעשה גם טוב לעצמך, זה לא לתת מעצמך ולסבול, זה לתת מעצמך ולהרוויח. ברור, זה בכלל לא מה שאני אומר. אני אומר שאני צריך לתרום בדברים נקודתיים, ולא... אני לא אוהב מסגרות, אני לא אוהב בוא, מה אתה שאני... תיוולד ואתה תמות, ועוד לא יודע כמה שנים, אף אחד לא יודע מי היית בכלל. אפילו לא המשפחה שלך. אבל זה לא משנה, לא יודע, אתה צריך להרגיש טוב עם עצמך ועם החיים שלך. שאנשים ירוויחו ממך. נכון, אני מסתכל על זה כשני דברים נפרדים. יש את החיים שלי, שזה משהו שאין לו משמעות, ואני רואה את החיים שלי שתורמים למשהו אחר, להבין איזה משהו. לכל אחד יש את הדחף הזה להעביר את מה שהוא מאמין בו. אבל לכל אחד יש, וכמה אנשים זוכרים, כמה אנשים אתה זוכר, ועוד כל האנשים במדינה שהעבירו את מה שהם זוכרים בו, ולא משנה את מי אתה זוכר, אתה לא מתייחס אליו באמת. לא משנה על מי למדת וכמה אתה יודע, אתה לא מתייחס לאף אחד באמת. אז זהו, אני מצפה להעביר לכל אחד נקודתית. לכל אחד, כמו שאני מדבר איתך עכשיו, ואומר... לך זה לא אותו דבר, כי אני יודע לא יודע, זה מצב מבלבל כזה, כי לכל אחד יש את הבסיס שלו, וזה בסיס או טוב או רע. צריך לנצל את זה לצדדים הנכונים. אני מאמין שאני אשפיע בדרכים הקטנות. יפה. או במוזיקה, או ליצור קבוצה שמאמינה במה שאני מאמין בו. שגם בזה יש משהו דפוק קצת. כל אחד במה שהוא מאמין. זה לא דפוק, זה יפה, אם אתה חושב נכון. זה יפה, אחי, זה לא דפוק. וואי, אחי, אתה זוכר איך נכנסנו לשיחה הזאת? נכון שלא? איך? לא, לגמרי לא. זהו. זה סיום של לילה. אני מתכוון ללכת לישון. אתם מתכוונים ללוות אותי, נכון? נכון? אתה מצלם אותנו בווידאו כל הזמן הזה? כל השיחה שלנו מוקלטת! תקליט את זה. אפילו אין לי כוח לעשות את זה. מודפאקר. מחזיק זה לא בסטייל שלי. לא, הפסקות לא טובות בכלל. כן, נתת לי לכתוב. תשמע, הסיכום, אני במשך הזמן הבנתי... אני לא זוכר את השיחה שלנו בכלל. אני אזכיר לך. אני זוכר שיש לי קופסה ענקית של לקי סטרייק. עכשיו, במשך הזמן הבנתי שזה לא משנה. שכל השיחה שלנו עכשיו הייתה סתם. שכל אחד מביע את עצמו, וכל אחד, לא משנה מה הוא אומר בכלל. זה גנים של לתרום או לא לתרום, זה לא לתרום, זה לעשות דברים טובים. זה כלום. אנחנו בסוג של גן עדן או גיהנום, ולא משנה כל כך מה אתה עושה. כל מה שאתה זה אוסף של גנים ורגשות. יאללה, תלוו אותי הביתה.
אתה יכול לצלם בווידאו ואז תוך כדי לעשות תמונה? לא. סימן שאלה. חבל כי זה היה יכול להיות קול.